הפייטנות הינה שירה מסורתית הנהוגה בבתי הכנסת הספרדיים, בעיקר כשמטרתה להחליף את הנוסח הקבוע של התפילות. בתקופת החגים ולקראת עשרת ימי תשובה, מרבים לשיר שירי פייטנות בבתי הכנסת. בבית הכנסת הספרדי המרכזי בית אברהם, ישנה מסורת ארוכת שנים שבתקופת ימי הסליחות מוזמנים פייטנים ידועים ששרים גם בלדינו. De fiesta despidieron los que venían con la fuerza de sus buenas hechas. Barraganes para detener el malor arrollaban las malas sentencias. כששרנו את הפיוטים, היו שרים את זה גם בלדינו, בספרדית, הלדינו, היידיש של היהודים בטורקיה. ואנשים באופן מיוחד, כי הם לא שלטו כל כך בעברית כמו שהייתה להם שליטה בשפה הלדינו, ואז הם היו בוכים. של הבית כנסת הזה, שיש להם את הניגונים ששמעתי וראיתי ולמדתי אותם עוד ביותי ילד קטן, אני לא יכול להיפרד מהניגונים האלה. אני לא יכול ללכת בבית כנסת אחר וליהנות מהתפילה. רק בבית כנסת הזה הפיוטים והתפילה בניגונים שלנו, של יהודי טורקיה, בלקן, הם מה שמדברים עליי מבחינת הנאה מהתפילה. לפני אולי 80 שנה היה פה איזה צריף קטן, מהצריף הזה עשינו את הפאר הזה. הבית כנסת הזה נבנה על ידי משפחות, בחר, צ'יפרות ו... תאג'ר, כן. תאג'ר, פרזנטה, מטלון. ועוד כל מיני, אברהם בחר, ישראל בחר, שכל האנשים האלה נתנו את נשמתם כדי להקים את הבית כנסת הזה. אני זוכר בקטנותי, בימים נוראים, היה עובר השמש בלילה בשעה 3 או 4, היה קורא סליחות, סליחות, עם פנס, אברהם הלבנטה. וככה היה קורא לסליחות לאנשים, לאותו צריפון הלכנו להתפלל סליחות. אני דיברתי עם הרב הראשי בטורקיה, הרב הראשי של איסטנבול. שאלתי אותו, מה אתה אומר שאנשים נוסעים בשבת לבית כנסת? אומר, זו עובדה, אבל אין ברירה כנראה. כי אם אני אגיד לאותם האנשים שלא יבואו עם מכוניות,
אף אחד לא יהיה לי מניין בבית כנסת. אז צריך לבחור מה עושים. לנסוע, לקיים תפילה או לא. הרבנות פה לא קיבלה את יהדות טורקיה מבחינת הדת, לא קיבלה כל כך בידיים פתוחות. הם תמיד הסתייגו קצת מההחלטות של הרבנות בטורקיה.